אז את אמרת שאת רשמת לעצמך שאלות. ועכשיו בוא נדבר על השכל שבדבר. למה טוב שבן אדם לא ירשום לעצמו שאלות? או מה היגיון בלרשום לעצמך דברים או לא לרשום לעצמך דברים? מה היתרון בלא לרשום לעצמך כלום? אם אני כותבת משהו, אז זה אומר שאני לא באמת שואלת את הדבר מהמקום שבאמת אני חווה אותו. כי אם אני כותבת אותו, זה אומר כן, נזכרתי במשהו, זה מעניין אותי בזה, אבל לא באמת אני שואלת את זה במקום של חקירה. מה לדוגמה אתה נגיד לא צריך לכתוב? מה אתה עדיין תזכור? אם לדוגמה, נגיד אתה רעב, אתה לא צריך לכתוב, טוב, אני רעב, אני רשום, צריך לאכול. לא צריך לרשום, אתה רעב, אתה תלך לאכול. אם אתה לא, אם אתה צריך לרשום שאתה צריך לאכול, אז אתה כנראה לא באמת רעב. זאת אומרת שאם אתה שואל מתוך הנייר, אתה לא באמת שואל. עכשיו, יש דבר נוסף, יש בזה שכל נוסף בעיקרון. השכל נוסף אומר שאנשים אמורים לא לעבוד מתוך ניירת. למה? כי הניירת גורמת לך לעבוד בצורה לא אותנטית. זאת אומרת, כשאתה מתחיל לעבוד מתוך ניירות, אתה לא אותנטי כל כך. כאילו, בעולם אידיאלי, כשאתה יושב לחקור עם עצמך שאלות, צריך להגיד, בוא נניח שאני מוחק את כל מה שאני יודע, איזה שאלה נשארה לי? הרעיון אומר שאתה צריך לעשות התחלה חדשה. עכשיו, אגב, בוא נגיד שעכשיו נולדתי, איזה שאלה יש לי? אל תגידי כלום. חפשי את השאלה. כי אם כלום, אז כאן אין שום שאלה. לא, אל תנסי עכשיו בשביל למצוא שאלה, אני אומר משהו אחר, אני אומר שבעיקרון, לפעמים כשאתה מתחיל את החיפוש, נגיד, תשב עם עצמך, אתה מתחיל לחפש, אל תתחיל לנבור בשאלות שהוא לך מקודם, תגיד, אוקיי, לא יודע כלום, בוא תתחיל מההתחלה. אבל מה שאני מנסה לומר, שכשאתה כותב שאלות, אתה לא מתחיל מההתחלה, אתה כאילו חוזר לקודם. הכי טוב זה להתחיל להתמקד עכשיו, עכשיו, מה עכשיו חסר לי? מה עכשיו חסר לי? מה עכשיו חסר לי? לא יודע מה קודם שרציתי לשאול, לא אכפת לי מה, עכשיו זה חסר לי? אם כן, אני כאילו תנסי לסרוק את עצמך, לעשות סריגה, איפה אני מרגישה שחסר לי משהו? לא יודעת מה קודם, מה אכפת לי מה היה קודם? מה עכשיו, עכשיו, מה חסר עכשיו? כי אם עכשיו לא חסר כלום, נגמר, משחק. לא חסר לי כלום. לכן השאלה צריכה לבוא מתוך החיסרון של הרגע הזה, וזה קשור, אני מסביר עוד פעם, לנושא של התחלה חדשה. שאתה מתחיל, תתחיל מחדש, דף חדש. תמחק את כל התיאוריות, את כל הידע, בוא נתחיל מחדש, מה אני רוצה, מה אני מחפש, מה חסר לי, מה... מחדש, לא שזה תיאוריה כלשהי. אתה הבנת אותנו? כן. מה אתה הבנת? לפעול בלי... לעשות עם אותו מה עכשיו, מה ברגע הזה חסר לי, או מה ברגע הזה, אני לא מבין. נכון, ולא מה? ולא ממה שכתבתי, או ממה שפעם הייתה לי שאלה, אני מנסה לזכר בה. זה עושה התחלה חדשה. בדיוק. הרעיון זה התחלה חדשה, שאתה מתחיל מחדש. להתחיל מחדש, לא יודע, הייתה לי שאלה כזאת, לא יודע שאלה. עכשיו, יש לי את השאלה הזאת, אל תנסה את עכשיו איזה שאלה הייתה. מה השאלה שיש לי עכשיו? אבל לפעמים יש שאלה שהייתה לך, שהייתה לי נגיד לפעמים כל אלי, הייתה לי שאלה, עכשיו אני שוכח אותה, מדי שאני רוצה נגיד לענות על איש לי איש. אם שכחת אותה זו משהו לא באמת שאלת. לא, אחר כך הרבה פעם חוזרת לי. אז חכה שהיא תחזור. אבל לפעמים שאתה חוזרת כבר, אני לא במצב... כשאתה יושב עם עצמך, תנסה לחשוב מה עכשיו חסר. מה עכשיו חסר לי, מה עכשיו חסר לי. מה עכשיו חסר? לא מה היה חסר קודם. טוב, את הבנת מה היתרון בין לא לכתוב שאלות? מה הבנת? שאתה צריך להתמקד בשאלה שיש לך כרגע, לא במה שהיה לך בעבר, או ש... כי זה כאילו לא רלוונטי. מה שרלוונטי זה אם זה נכון לעכשיו. היה אחד שכשהוא היה ילד, הוא רצה לעשות משהו מסוים. כשהוא גדל, הוא כבר לא באמת, אם הוא חושב על זה בהיגיון, הוא לא היה רוצה להשיג את זה, אבל הוא המשיך לרצות להשיג את זה, כי כשהוא היה ילד הוא רצה היה. אבל זה היה מטופש, כי הוא כבר שכח שהוא לא צריך את זה מלכתחילה. כאילו, פשוט המשיך.
מה השכל שבדבר היותר פנימי, שאם אדם ילך מה אני חסר לי ברגע הזה, לא יחסר לו כלום. השכל היותר פנימי, כי אם אתה תלך מה ביחס לרגע הזה חסר, ביחס לרגע הזה לא חסר כלום. הסיבה שלנו חווה חיסרון זה כי הוא זוכר משהו או כי הוא יודע משהו על העתיד. אם אתה תלך לתוך הרגע הזה, לא יהיה חסר לך כלום. כי הרגע הקודם הוא כבר עבר, כאילו. הרגע הקודם הוא כבר עבר, כאילו. כן, משהו כזה. הסברתי את זה גם פעם. שכל דבר, הוא תלוי בזיכרון או בעתיד. וביחס לרגע הזה אין שום דבר. בכל מקרה, המסר הוא פשוט. במקום לבדוק מה רציתי להבין, מה אני רוצה להבין, מה רציתי לפתור, מה אני רוצה לפתור, מה אני זוכר שרציתי לעשות, לא, מה אני רוצה לעשות. עוד, מה קורה עכשיו? טוב, הבנו?